היא לא עונה לי. כשהיא אמרה לי שהיא לא רוצה לדבר איתי, אני הרגשתי בסוג של מהלומה. הרגשתי שאנחנו לא מתאימים. ליטל חופרת לי וכל הזמן חופרת לי באוזנייה כשאמרתי אם היא צריכה עזרה במשהו. תקשיבי לי רגע, תקשיבי לי, יש לי שאלה עלייך. תגידי, את צריכה אולי עזרה במשהו? הרגשתי שאני דואג לה. כי היא הכלבה החמודה והיא כמו נשים. נשים רוצות אהבה. והכלבה הזאת היא אהבת חיי. תגידי לי, אני חושב שאת חמודה ואת רוצה לצאת איתי לקפה.